שלום. כן, רק אם תגיד לי מי אתה. ואיפה אתה יודע מה החוקים של הרשת? טוב, די, זה מתחיל להרגיז אותי. טוב, תגיד לי מי אתה. טוב, אין לי כוח לשטויות האלה. דן? דן, זה אתה, אני לא מאמינה. מיקי? מיקי? מה? את נרדמת בעבודה, הכל בסדר? קרה משהו בבית? לא, לא קרה כלום, הכל בסדר. אוקיי. נו, אושר, יש לי כבר יבלת. זה לא אמיתי. אז פשוט תזמינו צ'יפט מספק אחר, נו! מה אתה עושה? סליחה. כלום. כלום. יופי, כי אתה פולש לי למרחב הפרטי. אוקיי, סליחה. סליחה. די, נו, מה אתה משוגע? מה אתה עושה? סליחה, כלום. אני... זה פשוט משהו שאבא שלי לימד אותי. לא חשוב.